עד שנת 2022 אתם יכולים להתאהב, להיפרד, להתאהב שוב, למצוא עבודה חדשה, לאמץ כלב, לשפץ את הבית. לפחות דבר אחד אתם יכולים להוריד מהראש. בוש מציגה, 5 שנות אחריות בקניית מדיחי כלים מהסדרה החדשה. מכונות כביסה בעלות פתח חזית, מייבשי כביסה ותנורים בנויים. ב-199 שקלים בלבד. כפוף לתנאי השימוש. בוש, טכנולוגיה לחיים. The thing we call